המשך בעזר השם מחלק קודם. חגור חרבך על ירך, גיבור עודיך ועדריך. הבעל תשובה צריך להיות מזוין במצוות ומעשים טובים, להילחם בהם עם יצר רע, כמו שאמרו מזל בקידושין דף למד. יצרו של אדם מתגבר עליו בכל יום ומבקש אמיתו, שנאמר בתהילים, צופה רשע לצדיק, שהרשע זה יצר רע צופה לצדיק, ומבקש לאמיתו. ואלמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו לחזור לשבת, לתורה, למצוות, אין יכולו, שנאמר שם ל"ג, השם לא יעזבנו בידו, תם ונשלם שבח לאל בורא עולם, בריך רחמנא דסיין, מריש ועד כאן, ברוך הנותן לעייף כוח, ולאין עונים עוצמה ירבה. ספר בבא סאלי הסתיים עד כאן. זכות שהייתה לנו ללמוד בתורתו סמוך להילולת רבי יעקב אבוחצירא בעוד 10 ימים. זכותם תגן עליכם. נביא מעשה קצר בעזר השם. עשינה בבא סאלי הקדוש, נהג מונית שלקח את בבא סאלי באיזה מקום בארץ, ונכנסו קרוב ליד מדבר. נכנס עם בבא סאלי הקדוש, והנהג מונית רואה שהמנוע מתחמם, האוטו מתחמם, ולתדהמתו רואה שאין מים במנוע, באיפה שממלאים מים. ואז הוא עוצר ואומר לבבא סאלי, היה עוסק בתורה, כולו תורה, אומר לו בבא סאלי, אני פוחד לעצור אותך מהלימוד, אבל אין לנו מים ואנחנו בתוך המדבר. אמר לו בבא סאלי, בצד ימין עוד 10 מטר, 20 מטר אם אנחנו לא טועים, יש לך שם מעיין, תוכל למלות מים. הנהג מונית אמר לו, סידנה בבא סאלי, אני במקום הזה לא פעם ראשונה נוסע, 10 פעמים נסעתי ואין פה שום מעיין. אמר לו, אתה נסעת, תמשיך עוד 20-30 מטר ושם תראה מעיין. הנהג לתדהמתו אמר נמצא, ועוד יותר נשאר קפוא על מקומו, הוא רואה מעיין, הוא ממלא לו בקבוק מים ועוד כמה בקבוקים לדרך. אמר זה כנראה מים מבורכים, הוא אפילו היה מוכן להישבע, אסור להישבע, שאין שם מעיין. הנהג מונית עשה חשבון, מיד אמר אני אשים פה בקבוק עם אבן, וכתב בנייר, פה נברא, פה יש מעיין, וזה הסימן לבדוק אם יש עוד מעיין. נסעו עם בבא סאלי, חזר לקח אותו לביתו, חזר הנהג מונית, והולך לכיוון אותו סימן שהוא עשה, ולתדהמתו נשאר קפוא על מקומו, התייבש במקום. הוא רואה את הבקבוק, הוא רואה את הדף שהוא כתב שיש מעיין, ונשאר רק הבקבוק ריק, גם בלי מים, עם אבן על הדף, שלא יעוף, הוא שם את זה, ונשאר קפוא על מקומו. ואמר, הקדוש ברוך הוא ברא לכבוד בבא סאלי מעיין, לכבוד התורה שלו ברא מעיין של מים, כדי שלא נשאר תקועים במדבר ונלך ברגל ימים שלמים. זה היה עמוק עמוק בתוך המדבר, והטעם מה היה? בבא סאלי למד תורה. איזה השגחה לא חשבנו על זה. השתבח שמו אוהבים אותך בבא סאלי. למדנו מתורת בבא סאלי עד עכשיו, סיימנו את ספרו בשעה טובה כבר כמה פעמים, אבל היום שוב. ומה למדנו יהודים יקרים? על מעלה דרוש של בבא סאלי, על התשובה. למדנו ממעיינה של תורה של בבא סאלי הקדוש, ואז מובא למבוא עולם מביא דווקא את הסיפור של מעיינה, המים, מעיין שנברא לכבוד בבא סאלי, מכוח התורה שלו נברא לו מעיינה של תורה. כנראה בבא סאלי רצה שנגיד דווקא את הסיפור הזה. זכות שפתותיו של הצדיק מדורות בקבר. אנחנו בהתרגשות גדולה באנו להגיד סיפור אחר, וכך יצא משמיים הסיפור הזה. זכות בבא סאלי הקדוש תעמוד לעם ישראל, יסיר הקדוש ברוך הוא כל גזרות קשות, ונאמר אמן כן יהי רצון. אנחנו נמצאים בתקופה כל כך קשה, שכל האויבים, כמו שכתוב בנביא וגמרות ובתורה הקדושה, לפני 3,300 שנה ולפני 2,000 שנה, 70 זאבים רוצים לכלותנו, ואנחנו נקראים הכבשה הקטנה, ותמיד ברוך השם, השם מצילנו.
אבל יהודים יקרים, אנחנו נמצאים, חס ושלום שזה לא יקרה, אבל זה כתוב, והגזרה הזאת אין לה ביטול לצערנו, בכוח של תשובה ומעשים טובים, אדם יכול לבטל את זה מעצמו. נמצאים אנחנו סמוך לגוג ומגוג, שנת תש"ע, תזכרו את אברהם הקטן, ואמרנו את זה כבר כמה פעמים, נקרא לכם תכף מתנא דבאליהו מאליהו הנביא בעצמו, שאמרנו בחודשיים האחרונים, לפני שנשרפו אותם שוטרים הסוהרים בחיפה, שעלתה אש ושרפה אותם, אז התקשורת, כהרגלם לא התקשורת, המשטרה, בדיחה ידועה, מה היה, איך נשרפו, סיפרו לכם בדיחות. הרי שראיתם שהשרפה מתחילה וראיתם שם חבש, לא מצליחים לכבות את המים, התקשרו לנו עשרות אנשים בכו, רבנו אתה אמרת לפני שזה יקרה, מה חס ושלום, עומד לשרף כל העולם, כולם רעדו, אחד התקשרה, בכתה אמרה אני שומרת שבת, אני זה, בסוף היא מתקשרת אומרת, כבוד הרב, תתיר לי את הנדר, אמרתי לה איזה, אמרה לי אני לא רוצה לשמור שבת, בסוף זה לא כל העולם נשרף, זה רק בקבוקי תבערה. הרקדן שלא יודע לרקוד, אמרתי לה, אומר הרצפה עקומה, בוא נגיד זה בקבוקי תבערה, למה מתו 43 יהודים? אני אגיד לכם תשובה כואבת. בגלל אש שרפה אותם, נכון? בשבת הם הדליקו אש. לא חייב להדליק אש בגפרור, אני שמה פלטה, אני שומרת שבת, זה הצגה. שבת זה פלטה, זה בלי להדליק אורות, בלי טלוויזיה, בלי טלפון. מה כבוד הרב, אני כל השבוע עובדת קשה, לא אקח את הילדים לים, מה אני לא הולך עם בעלי לים? אבל 43 נשרפו ואנשים לא יכולות ללכת לים. הם הלכו לחברת קדישה, ועכשיו כל השנה הם יהיו בשבעה, 30 יום, ישמרו את השנה כמו טטלה. אני לא צוחק, אני בוחר, רק לא רוצה לפקוד להם בדרשה. נו, תמשיכו לחלל שבת. אחד מאלה שנשרפו שם, דיברתי איתו בטלפון, אחד הסוהרים, אמרתי לו תפסיק לעבוד בשבת, אמר לי פיקוח נפש. אמרתי לו איזה פיקוח נפש יש לך, שאתה רואה טלוויזיה זה פיקוח נפש? אמרתי לו תשאל את הרב של הבית סוהר אם יש שם, מה מותר לך לכתוב, מה אסור, זה פיקוח נפש. אמר לי לא. אמרתי לו טלוויזיה שאתה רואה זה גם פיקוח נפש בזמן שאתה בבית סוהר שם? אמר לי אתה לא תפחיד ואני גם שוטר, ואם אני רוצה אתה יודע שאנחנו עוצרים אתכם לפעמים, הוא היה חוצפן. אמרנו לו, לא אני, רב שאמר לי להגיד לו שעדיף שישתוק, כי הוא יצטרך לתת את הדין עם עוד חברים יקרים שלו בחנוכה. זה מוקלט בקלטת בתוך בית של קהילה שהקליטו אותנו. מוקלט הכל. הוא נשרף בין 43 שרופים, והשם ישלח לפצועים רפואה שלמה. אני אוהב להיות אמיתי. אנחנו אוהבים להיות אמיתיים. הם נשרפו בגלל חילול שבת, ואם היה ביניהם איזה דתי אחד, אם הוא לא חרדי, הוא נשרף כמוהם על העבירות שלו. אם הוא חרדי, הם שרפו אותו בגלל החילול שבת. דתיים כל דבר יש להם תשובה, ספר אהבת ישראל, בבקשה בבא סאלי כותב לכם את זה. בחללי שבת כתוב מות יומת, בתורה הקדושה. אז תפסיקו להרוג אחד את השני, ותפסיקו להגיד שהרבנים מפחידים, ולא תגידו הרבנים קובעים לכם מה לעשות, זה לא הרבנים. בתורה כתוב ב10 הדיברות, זכור ושמור את יום השבת לקודשו. זה בתורה. זכור, כל השבוע תזכור, בשבת תשמור. שבת, שומרים שבת. לא שומרים שבת, נשרפים 43 יהודים. תבדקו. רק אחד דתי היה שם. אמרנו, אם יש דתי, בזמן שאנחנו אומרים לכם, מישהו כתב לי בצד, היה דתי אחד שם. טוב שאמרנו לפני כן, השגחה פרטית. זכות בבא סאלי. אז הם אכלו להציל את עצמם. ואמרנו להם שחד ושלום, מלחמת גוג ומגוג בפתח, שזה לא יקרה. מי שלא שומר שבת,
ישמור שבת הוא לא ימות בגוב ומגוב. אישה ששומרת שבת ורואה טלוויזיה, היא לא תוכל להינצל מגוב ומגוב. יהודי חרדי שיפול בלשון הרע, לא יוכל להציל את הילדים שלו בגוב ומגוב. כולנו יכולים להצטרף באותו מכה. רק מי שישמור שבת, טהרת המשפחה, קדושת העיניים, יכבד את אשתו, יכבד את הילדים, יכבד את ההורים, יכבד את המשפחה, יכבד את השכנים, יכבד את החברים. זה נקרא דרך ארץ. רק מי אומר בבא סאלי, רק מי ששומר שבת נקרא שומר דרך ארץ. יש בדיחה אצל הרבה נשים. כבוד הרב, אני לא שומרת שבת, אני עושה הרבה מצוות ואני יותר טובה מהרבה דתיים. תפסיקו עם הבדיחות. מי שמחלל שבת אין לו חלק באלוקי ישראל. יש לו חלק שם בגיהנום. שורפים אותו על האש. הוא עושה על האש, עשו אותו על האש. 43 מתו, תתביישו לכם. אם אנחנו מפחידים, תחזרו לשבת שלא תשרפו כמוהם. הקליטו אותי לפני שבועיים שזה קרה. לא שבועיים, יום לפני שזה קרה. כותב לי פה היהודי שהיה בשיעור בעצמו בפתק. יום לפני שזה קרה, אתה דרשת, הוא כותב, אצלנו בבית ואמרת שהשם בחנוכה יהיה חנוכה השנה גדול, בין חנוכה לפורים. שאלו אותך מה זה, אמרת חוץ ממה שכתוב בתנא דבאליהו, כתב לנו את כל זה. אתה אמרת שישרפו יהודים חס ושלום, וביניהם אחד מהמשפחה, קרוב שלנו היה ביניהם. בבקשה, כתוב, כתב את זה בזמן דרשתנו. אז מה אתם חושבים, להמשיך לשחק עם בורא עולם? התקשרו, חוץ מזה שדיברנו איתו בטלפון, עוד יהודי ששמע אותנו, שביקשנו דתי לא חרדי להוציא את הטלוויזיה, אמר קשה לו, הוא התקשר בכה ואמר שמישהו מהמשפחה שלו, 2 מתו באותו עיר, אחד מהם מהמשפחה שלו, מת גם, נשרף שמה, והוא יותר לא יורד טלוויזיה. וכל העמים היום שומעים נלחמים אחד עם השני. נקרא לכם את תנא דבאליהו, מאליהו הנביא, בואו תתחילו להתעסק איתו עכשיו. אמר רבי יצחק, שנה שמלך המשיח נגלה בו כל מלאכי אומות העולם, מתגרים זה בזה. מלך פרס, בבקשה, כל האומות מתגרים, תראו בתקשורת, הרב אמנון יצחק הוציא את זה אחרי רקע סודי, ורואים גם בתקשורת, כולם נלחמים אחד עם השני, לא מאיימים עם מסכת אב"ח הבדיחה, אלא כולם מאיימים עם אטום, נלחמים אחד עם השני, וזה כתוב לפני 2000 שנה ויותר באליהו הנביא. שנה שמלך המשיח נגלה בו, כל מלאכי אומות מתגרים זה בזה, מה שרואים היום. מלך פרס, זה שמאיים היום, מתגרה במלך הערבי, והולך מלך הערבי לאדום, שזה האמריקאים, ליטול עצה מהם, וחוזר מלך פרס, להסתכל בבקשה, מלך פרס, הוא מחריב את כל העולם, וכל האומות העולם מתרעשים ומתבעלים ונופלים על פניהם, ויוחזו אותם צירים כצירי הולדה. בישראל מתרעשים, למה לא שמענו לרבנים? בשואה הזהירו והלכו 6 מיליון לפני שהם מתו, אמרו להם תשמרו שבת, ועכשיו מזהירים אותנו למה לא שמענו לרבנים. עם ישראל רצים ומתרעשים ומתבעלים ואומרים להיכן נבוא ונלך, להיכן נבוא ונלך, ואומר להם הקדוש ברוך הוא, בניי אל תתייראו, כל מה שעשיתי לא עשיתי אלא בשבילכם. אם תשמרו שבת תורה ומצוות תנא דבאליהו ולא יהיה בכם לשון הרע, אני לא אתן לאף אחד להיפגע. חס ושלום עם ישראל מצא מסוכן, השם מסיר את כל הגזרות קשות, ישלח את אליהו הנביא מיד לעשות את הגאולה ונאמר אמן כן יהי רצון.